תשמע, הייתי חייב את החופשה הזאת. לעבוד באירועי הקיץ המוגזם של ירושלים זה לחץ גדול מאוד. אתה יודע, אתה צריך לשמור על כושר, אתה חייב לקנות אביזרים בשווי מיליוני דולרים, אתה חייב להגן על העיר מפני הג'וקר. אתה מתאר את בטמן. אתה ראית את הסרט? תכלס, אני שמח שהגעתי לדף של ירושלים. נכון, יש יותר לחץ, אבל זה עדיף מלהיות לייק בדף של דני המשחרר, מקב, מלך האינסטלציה. אני אגיד לך משהו על הבחור הזה. לא מלך, רק אינסטלטור, רגיל לחלוטין. למה אני לחוץ? כי עכשיו מתקרבים כל אירועי הקיץ למיניהם. יש למשל פסטיבל הבירה, פרונט סטייג', קולנוע, ויש גם את פסטיבל תיאטרון הבובות, שאני פחות בעניין הזה, כי אני פחות בעניין של תחפושות זולות. זה פשוט מגוחך בעיניי. זה קשה להירגע. מה אני אגיד לך? זאת לא עבודה קלה. אתה צריך להיות בנוי לזה נפשית. כל היום לוחצים עליך, מדברים עליך. אתה יודע, שאני לא אדבר בכלל על האופציה של ה-unlike. בוא נגיד שביליתי הרבה זמן אצל דוקטור קליינברגר שהרבר על זה. אין, אני מת על חומרי חיתוי. אני פשוט מת על חומרי חיתוי. למה כל היום כולם נוגעים בי? ניקיון אצלי זה ביג לייק. באמת, ביג לייק, אני אמרתי ביג לייק. אני ביג לייק. רמי, קלטת את זה? האמת, אני יצאתי בזול. הוא ממש מסכן. יום עבודה קשה, אה? כן. נגמר לי. רוצה שאני אשתף אותך בשלי? תמיד עובד, אה?